בימים רחוקים בעולם שבו המדע והלא נודע משתלבים, חי דוקטור פרנקנשטיין, מדען גאון ומוזר, במעבדה שלו שבנה במגדל המרובע והעתיק שניצב במרכז האחוזה המשפחתית שלו, שהיא ניצבה על גבעה גבוהה אשר השקיפה על הכפר השקט שבעמק. הוא עבד על יצירתו הגדולה ביותר, בריאה של דמות אדם מופלאה שהייתה אמורה להביא תועלת לאנושות. כך לפחות הדוקטור תכנן או חשב. סוף סוף, אחרי שנים של עבודה מטורפת, השפלות וחוסר האמונה של המדענים הלוזרים האלה, מהאגודה הבריטית המלכותית למדעים, אני עומד ללמד אותם לקח וליצור את האדם המושלם, שיביא לעולם כוחות חדשים ויעזור לנו להתקדם לעתיד טוב יותר, וחוץ זאת במעבדה כמובן. לאורך השנים דוקטור פרנקנשטיין עבד קשה מאוד על ניסוייו. הוא הזניח את חייו והיה כולו רתום באובססיה מטורפת. לבסוף הגיע היום הגדול שבו הכל היה מוכן. כל חלקי האדם, הידיים, הכליות, העיניים, הגפיים, הראש ואפילו הפופיק, שדוקטור פרנקנשטיין ואיגור, עוזרו הנאמן, הצליחו לגנוב בלילות מבית הקברות בכפר, היו מורכבים. אבל נשאר רק החלק החשוב ביותר, המוח, החלק האחרון שהיה חסר ליצור, שאיגור גנב מהמעבדה לפתולוגיה באוניברסיטה של המחוז. ליצור נפרע על ידי מכת ברק עוצמתית ונראה כי הניסוי עבר בהצלחה. אבל מה שדוקטור שיגעון לא ידע הוא שפרופסור הרס, מדען אפל ורשע, שהיה הילד הרע של האקדמיה המלכותית הבריטית למדעים, ושניסה שנים רבות להשפיל את הדוקטור, לגנוב לו את התגלית ולהשתמש בטכנולוגיה שהדוקטור פיתח, כדי לייצר מהומה בעולם כולו. דוקטור הרס שתל במעבדה בזמנו מתק סודי, שאפשר לו למעשה לשלוט במוחו של היצור ולגרום לו לברוח מהמעבדה ולהגיע למקום מחבואו. היצור פרץ מהמעבדה ונעלם בלילה כשהוא מתנדנד ולא יציב, בעיקר כי הגוף שלו לא היה כל כך מושלם אחרי הכל, ונראה לאחרונה בשביל היורד מהאחוזה לעבר הכפר השקט. דוקטור פרנקנשטיין, שהצליח למצוא מפתח רזרבי לדלת המעבדה, רץ, צועק ומזיע אחרי היצור, אך הניסיונות לאתר אותו נכשלו. מובס חזר הדוקטור למעבדה די מיואש והחליט לבדוק שוב את כל המכשירים כדי להבין מה ישתמש, וכך פתאום מצא מתג נסתר. הוא הבין שככל הנראה היצור הופעל על ידי פרופסור הרס, אויבו המושבע והזדוני שנמצא במקום סודי ובלתי ידוע. ילדים יקרים, פרופסור פרנקנשטיין זקוק לעזרתכם. היצור שלו שברח מהמעבדה נשלט על ידי פרופסור הרס. אם הוא יגיע אליו, פרופסור הרס יוכל להשתמש בהמצאה שלו כדי לשלוט בכם, ולהפוך אתכם לשיבוטים. ילדים שאינם חושבים, לא יצירתיים, משחקים כל היום בברול סטארס, חסרי ביטחון, כל הזמן בטלפונים, לא יודעים לדבר אחד עם השני, לשחק, ליהנות מהטבע ובעצם לא להתקדם. אני יודעת שיש לכם את היכולת ואת החוכמה לעזור לו למצוא את היצור ולעצור את פרופסור הרס לפני שיהיה מאוחר מדי. קדימה, צאו לדרך.